שלום וברוכים הבאים לערוץ של העם מבתוך העם למען העם ללא צנזורה, והיום האורח שלנו הוא האדון אמיר לבית משפחת מלמד. שלום לך אמיר, איך אתה מרגיש כרגע? אהלן, כרגע יש לי פה אזעקה בחוץ שמתריעה פה על הגעה של טילים כאלו ואחרים, אבל זה לא אמור להפריע לנו ברעיון שלנו. הבנתי, אבל אתה לא אמור להיכנס בפחד לתוך הממד, לרעוד ולאגור אוכל? לא, אני לא מרגיש צורך לעשות את זה. ולקנות גנרטור? גם לא. הבנתי, ואתה באיזה אזור בערך של הארץ אתה עכשיו, שנדע, מרכז? אני בפתח תקווה. יפה, אוקיי. אז אנחנו היום, אתה כבר פעם שנייה או שלישית מתראיין, יש לך סיפורים מעניינים, אתה בן אדם, מה שנקרא, עם ביצי ברזל או אפילו פלדה, עם הרבה אומץ, שפשוט הולך ולא אכפת לו ולא מפחד ונכנס במשטרה ומנסה לתבוע שוטרים בעניינים, דברים שאני לא הייתי חולם לעשות, כי אני מפחד שלך תדע מה יעשו לי, למרות שזה לא צודק ושאיך שמתנהגים וצריך לקום ולהגיד, רוב האנשים מפחדים, אתה לא, אתה יש לך DNA כזה שלא מפחד, איך אתה מסביר את זה? תראה, אני משלם פה עד שנת 2017, הייתי, נקרא לזה בן אדם נורמטיבי, גם כיום אני נורמטיבי, אבל לצורך העניין לא היה לי עניינים עם המשטרה, לא היה לי עניינים עם הבית משפט, הייתי נשוי, משלם מיסים, עובד כמה עבודות, משלם הכל בזמן, מה מגיע? אני הייתי משלם מיסים והבטיחו לי שירותים, הבטיחו לי שיש פה משטרה שפועלת על פי הדין החל על המשטרה, שזה פקודות ונהלי משטרת ישראל. הבטיחו לי בית משפט, שבית משפט מתקיים על פי החוקים, תקנות, נהלים וכו' וכו' וכו', והמדינה הזאת מתוקתקת בפקודות ובנהלים, אוקיי? עכשיו, בשנת 2017 לצורך העניין הוכנסתי לבית משפט לענייני משפחה, וראיתי שאני מקבל הליך לא הוגן. הליך לא הוגן זה לא חוקי, אוקיי? ומי שמטפל, מי שמפרסם יותר נכון, משטרת ישראל מפרסמת שהיא אמונה לאכוף את החוק ולהביא את העבריינים לדין. ואז הגשתי תלונה במשטרת פתח תקווה, ואני רואה, אני מריח פה משהו מסריח. רגע, עוד פעם, על מה התלונה? שנדע נגד מי התלונה, איזה עוול נעשה לך שרצית לתקן? אני הגשתי תלונה כנגד תיק בבית משפט לענייני משפחה, שזה מזונות, רכוש ומשמורת ילדים. השופטת בתיק זאת עידית בן דוב ג'וליאן, אבל כל מי שטיפל בתיק הוא טיפל בניגוד לאמנת השירות של בתי המשפט, וברגע שאני מגיש תלונה לברק לייזר שהוא היועץ המשפטי של הנהלת בתי המשפט שאמור לטפל בזה ומחובתו... אבל מה זה? אשתך, גרושתך, נגדה או מה? לא מבין. גרושתי הרי פתחה לי תיק בבית משפט לענייני משפחה שהיא רצתה מזונות, חלוקת רכוש ומשמורת ילדים. נו. מה הבעיה עם זה? אין בעיה עם זה, אבל כשאני הייתי בבית משפט, קיבלתי הליך לא הוגן, לדוגמה, מונה המזונות שנפסקו לי, בניגוד למה שכתוב בחוק המזונות. זאת אומרת, אם לדוגמה אני צריך לשלם 1,000, מישהו מחליט שאתה תשלם 20,000. אתה מבין שזה לא בניגוד לחוק? כן, איזה אינטרס יש להם לעשות דבר כזה? כי בית משפט לענייני משפחה, קודם כל, לרוב הוא מפלה גברים, וגם כאשר יש אימא שאיך אומרים, היא לא בקליקה של בית המשפט ועובדיו, גם הם יכולים להיכנס באימא לצורך העניין, כי הם עושים מה שהם רוצים, וכרגע כל תלונה שמוגשת במשטרת ישראל כנגד עובדי בית המשפט, התלונה נסגרת מבלי לחקור, וזה עבירה על החוק, אסור להם לעשות את זה. אז הגשת תלונה נגד בית המשפט עצמו, שהוא לא עושה את העבודה שלו? הגשתי תלונה כנגד השופטת עידית בן דוב ג'וליאן והעובדים במקום, הבאתי את לשון החוק, הראיתי להם ראיות שיש מומחים מטעם בית המשפט שמפרים החלטות שיפוטיות, וזה נגרם לי הפסד כספי. עכשיו, הפרה של החלטה שיפוטית זה עבירה פלילית, אני מגיש תלונה במשטרה, ובגלל שבעצם האקטואר הזה הוא חלק מהקליקה וממנים אותו הרבה מבתי משפט, יש לו כוח, אז משטרת ישראל בודקת מאחורי הקלעים, ואם לדוגמה אתה מגיש תלונה על מישהו שהוא מהקליקה, אז הם לא חוקרים וסוגרים את התלונה. כמו עם הרופאים, שאם יש איזה טעות, אז כולם מחפים אחד על השני. כן, וזה לא אמור להיות כך, כי אם אני משלם מיסים, אני אמור לקבל הליך הוגן, יש לנו זכות להליך הוגן בכל מקום. אוקיי, אז מה קרה בעצם אחרי זה? הרי פגשת את מפקדת משטרת פתח תקווה, אבל יש רקע לכל הסיפור, לא? כן, הרקע הוא שב-15/11/2022, אני הגעתי לבית מגורים שגר בו מפקד משטרת פתח תקווה, יניב פינקל,
בגלל שהחבר'ה שלו לא טיפלו בתלונות שלי על פי עמדת משטרת ישראל, וכשאני אומר עמדת משטרת ישראל, הכוונה פקודות ונהלי משטרת ישראל, וההוראות שאני קראתי אותם, ואני יודע איך הם צריכים לפעול. אז ניסיתי להיפגש איתו כמה פעמים, אומרים לי תוציא מכתבים, אני מוציא מכתבים, הוא לא עונה לי למכתבים, שעל פי החוק ועמדת המשטרה הוא חייב להחזיר לי תשובה בכתב, הוא לא עונה לי, או אני מגיע לתחנה, לא נותנים לי להיכנס למשרד, לא מתאמים לי פגישה, אז אמרתי אין בעיה, אני צריך לתבוע אותו בבית משפט, ושם איך אומרים לחקור ולעשות מה שצריך, הגעתי למסור מכתב התראה לפני תביעה, אשתו התקשרה אליו, ואמר לו, יש בן אדם נחמד בדלת, הוא אמר אני לא רוצה לקבל בטלפון, ואני הלכתי, היא צילמה אותי, הוא ראה שאני כאילו הוא מכיר אותי, ואני הייתי הרבה שעות בתחנה, עומד על הזכויות שלי, רוצה שיטפלו, אז הוא כנראה ריח שאני מנסה לראות מה קורה בתחנה, ולמה הם מתנהלים בניגוד לחוק כמו מאפיה, אז הוא התקשר לרויטל קרקו כנראה, אמר לה תקשיב אני צריך שתטפלי באמיר, היא הבינה את הרמז. מי זאת? רויטל קרקו היא המחליפה של יניב פינקל בתחנת פתח תקווה. אוקיי, שהוא מה, אז היא מפקדת תחנת... היא כיום מפקדת תחנת פתח תקווה, היא החליפה את יניב פינקל, אז ב-15/11/2022 הוא התקשר אליה, היא שלחה איזה 3 עבריינים מהתחנה, פרצו לי את הדלת, אתה אומר עבריינים, אתה מתכוון שוטרים שאתה רואה בהם עבריינים? הם לא שוטרים, שוטר לא עושה דבר כזה, אז אני קורא לזה עובדי תחנה. כן. אוקיי? עובדי תחנת פתח תקווה שהם מבצעים פשיעה, פרצו לי הביתה ללא עילה חוקית, לא הביאו לי צווי בית משפט, רק בתחנה הביאו לי צווים מזויפים, זה נבדק בבית המשפט, זה לא יצא בבית המשפט, הצווים לא נמצאים בתיקי בית המשפט, גם אין עילה חוקית על מסירת מכתב להגיע למקום ציבורי שלא נכנסתי לבית שלו, לעשות לי דבר כזה. אז הם כאילו באו לקחו אותך מהבית, כאילו בגלל שבאת אליו הביתה, לתת לאשתו את הבקשה לתביעה, או מה זה היה מה שהבאת לו הביתה? אני חושב לפני תביעה, שאם הוא לא יטפל בתלונות כמו שצריך לטפל על פי עמדת משטרת ישראל, אני אתבע אותו. אז הוא אמר, מה, אתה נראה לך שאתה תתבע שוטר? מי אתה? בוא נעשה לך בית ספר, נשלח לך 3 שוטרים, יתחפשו לך בציציות, יביאו אותך לתחנה, יפחידו אותך, שאתה פשוט תרגע. זה היה נראה לך. וחיפשו לי 2 שעתיים בבית, לקחו כל מיני דברים שאפשר להפליל אותי, ומביאים את כל הדברים לתחנה, בואו תנסו להפליל את אמיר, מה אנחנו נמצא? ננסה להוריד אותו מעלינו. אוקיי, אז מה הלאה? ואז אני בעצם הוצאתי כמה מכתבים לרויטל קרקו בעקבות הסיפור הזה, דרשתי לתאם פגישה, כי אני רוצה תשובות, אוקיי, שלחת חבר'ה, אין בעיה, עכשיו אני רוצה לשבת לדבר איתך, יש לי זכות לקבל הנמקה על ההחלטה שלך, יש חוק לתיקון סדרי מינהל 1958, שכל מקבל החלטות, יש לך זכות לבקש הנמקה על ההחלטות שלו, אוקיי, ואם היא עובדת ציבור, אז היא צריכה להיפגש איתי, היא עובדת שלי, אני הציבור, אני משלם לה את המיסים, היא לא יכולה להגיד לי, אדוני, אני לא נפגשת איתך. כן. אוקיי? בקיצור היא לא ענתה לי למכתבים, ובמקרה הייתי והשארתי לה הודעות, והיא לא חוזרת אליי, במקרה הייתי שם בבית העלמין שם, ביום הזיכרון לחללי צה"ל, פתאום אני ראיתי אותה שם עם מלא, אני קורא להם חיילים כיום, חיילים מהארגון שלה, כי בעצם הם ממלאים הוראות לא חוקיות, ואין אחד שיכול לחלוק עליי בראיון, בשיחה, והתעמתתי איתה, אמרתי לה אני מבקש לדעת למה את לא חוזרת עליי, למה את לא מוכנה להיפגש איתי, ואז היא אומרת לי תקשיב זה יום הזיכרון, זה לא המקום, אמרתי לה זה לא המקום פה וגם זה לא מקום, כל יום שאני רוצה להיפגש איתך את לא עונה לי אפילו לטלפונים, אז את לא נותנת לי תשובה עניינית, את מנסה למרוח אותי. אז מה אמרה? שום דבר, היא הסתתרה מאחורי כל החיילים שלה מסביב, ואומרת לי, אדוני, אני לא חייבת, משהו בסגנון, אני לא חייבת לך דין וחשבון, משהו בסגנון כזה, זה לא תשובות שהן לא תשובות. אוקיי, ובאיפה העניין עומד עכשיו? העניין עומד שאני בעצם הגשתי תלונה במשטרת ישראל, על האירוע הזה, ש3 אנשים פרצו לי הביתה ללא עילה חוקית. משטרת ישראל סגרה את התיק בלי לחקור, בלי לבדוק. מח"ש עצמו גם, מה שקורה שם, יש שם תרגיל מעניין, פקידה עונה לך בכתב, אומרת לך שעורך דין מאן דהוא החליט שבעצם לא נמצאה תשתית ראייתית, אבל אין תשתית ראייתית כי אתם לא הנחתם את התשתית לתיק, אתם לא הזמנתם אף אחד לחקירה, לא יצרתם את התשתית. עכשיו שהיא עונה לך שעורך דין ההוא ענה, היא צריכה לארגן ייפוי כוח מטעמו, למה עורך דין לא עונה לך? אז זה הטריק. כי הוא בכלל, אתה טוען שאין עורך דין, שהיא כותבת כאילו יש... עוד פעם, אני לא יודע שהעורך דין ענה, היא אומרת, העורך דין ההוא אמר לי להודיע לך שאין תשתית ראייתית, אבל איך אני יכול לדעת שהיא מדברת בשם עורך דין ללא ייפוי כוח?
זה דבר אחד. אתה יכול לבקש אותה את היפוי כוח, להראות שהוא שלח לה אותו? אין להם שום דבר. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 דקות על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה שלח אתכם. עכשיו, וגם שאני מוציא מכתבים לקרן בר מנחם, שהיא עורכת דין, שהיא ראש מח"ש, הוצאתי לה מעל 20-30 מכתבים, אמרתי לה, תקשיבי, החבר'ה למטה מתחתייך מתנהלים בניגוד עמדה של המדינה, הם לא מבצעים על פי הפרסומים שלכם, היא לא עונה למכתבים, היא לא עונה לטלפונים, מחר מחרתיים היא תגיד, מה אתה רוצה? לא ידעתי מכלום, לא קיבלתי מכתבים, לא קיבלתי כלום. אתה יודע, זה מדהים, כי זה מזכיר לי עבודה של חברות לא מקצועיות, כי אני ניהלתי חברות ועסקים בחול, בארץ, ונגיד שניהלתי איזה עסק, לא תגיד עכשיו איזה חברת ענק מונפקת בבורסה, תחת פיקוח, וזה מאוד מאוד מדוקדק, חברה, ולא חסר חברות בעולם, אז קורה מקרים שבאמת מגיע איזה מישהו, לקוח, זה שולח, עושה בלגן, ואתה מתעלם ממנו, זה חלק מהשיטה. עכשיו, בעולם הקורפרטיבי של חברה בעם, אתה יכול לעשות את זה, ומה הוא יעשה? הוא ילך לנציג תלונות הציבור, זה באמת, מי זה מעניין בך? זה גם חברה קטנה, אתה יכול לסגור את החברה, נגיד שיתבעו אותך ואתה סוגר אותה, פותח אחרת. אז נשמע לי כאילו ככה מתנהגת מדינת ישראל, כמו איזה מדינת קקמייקה חרטברטה של 2.5 אנשים, שלא שמים פס על הלקוחות שלהם. מה שקורה כיום כבר, אתה יודע את זה, והרבה אנשים כבר התעוררו, שמדינת ישראל היא רשומה כתאגיד. זאת אומרת שזו חברה שפועלת בהונאה במרמה, בתחפושת של מדינה, אוקיי? זאת אומרת, העובדי ציבור קרא להם נהנים אך ורק מהזכויות. זאת אומרת, אם אתה העלבת שוטר, זה נקרא העלבת עובד ציבור. אבל כשהעובד ציבור צריך להחזיר לך תשובה בכתב, הוא לא מחזיר לך תשובה בכתב, כי זה בעצם החסרונות בתפקיד. הם רוצים רק ליהנות מהיתרונות, שאנחנו נשלם מיסים, נעבוד קשה, אבל הם לא ייתנו גילוי נאות, שבעצם התעודת זהות שלך היא חלק מהתאגיד שלהם, וזה לא אנחנו, אוקיי? וזהו, וזה פעולה של הונאה ומרמה. אני הפסקתי לשלם מיסים, כמובן אחרי שאני הוצאתי מכתבים ליועצים המשפטיים של כל הגופים שדורשים תשלום, שזה חברת חשמל, שזה ארנונה, לכל הגופים הוצאתי מכתב, ואני אמרתי, אני לא חייב לכם שום דבר, ואם אני חייב, אני אשמח להיפגש, ואני רוצה גם תשובה בכתב. שוב מיועץ משפטי לא מחזיר לי תשובה, לא חברת החשמל שכבר עשינו סרט שהגענו לשם ודרשנו תשובות עם מצלמת גוף, ואף אחד לא מחזיר תשובה. לא היועץ המשפטי של משטרת ישראל, עורך דין אלעזר כהנא, אם אתה נכנס לגוגל, ייעוץ משפטי, התפקיד שלו לייעץ למשטרת ישראל בענייני החוק. עכשיו אני רוצה לדווח לו שהייעוץ מאוד מאוד כושל, אז הוא גם לא עונה למכתבים, הוא גם לא עונה לטלפונים בנייד, אני שולח לו הודעות וואטסאפ, הוא לא עונה, אז ככה הוא יגיד, שמע, אני לא קיבלתי, אני לא ידעתי משום דבר. כן. אז רגע, לגבי לא משלם מיסים, זה מדהים, כי אתה גם לא משלם מיסים, ואתה גם פה אומר את זה, קבל עם ועדה, אתה לא מסתיר את זה, אז תגיד איך זה קורה, מה, אתה לא מקבל מכתבים ממע"מ או ממס הכנסה,
שאומרים, אדוני, לא שילמת, אם לא תשלם, נעשה ככה, ננקוט צעדים נגדך, ומכתב אדום, ומכתב אדום עם אזהרה, וסימן קריאה, לא קורה דבר כזה, לא מקבל כאלה? חברת חשמל שולחת כל פעם. אני הוצאתי מכתב למנכ"ל וליועץ המשפטי, אמרתי להם שאני לא חייב כלום. הם לא החזירו לי תשובה, הגענו עם שתי חבר'ה לחברת חשמל בנתיב האור בחיפה, רצינו להיכנס, יש שם שומרים שלא נותנים לך להיכנס למרות שזה בניין ציבורי. הצלחתי לדבר עם מאיר שפיגלר, מנכ"ל חברת החשמל, הוא אמר אני אדאג שהיועץ המשפטי יחזיר לך תשובה, העברתי את המכתב שלך למחלקה המשפטית, עבר חודשיים 3, אף אחד עדיין לא ענה לי ודרשתי פגישה, הוא אמר תתאם עם המזכירה פגישה ואנחנו ניפגש איתך, אמרתי לה בסדר, אבל מה הטענה שלך נגד חברת חשמל? אני אומר שאתה שולח לי חשבון חשמל, אוקיי? אני אומר אין לי שום חוזה מולך, אם יש לי חוזה מולך, בכיף בוא נשב נדבר, גם אני אשלם לך על השעת פגישה הזאת, ככל ואתה תוכיח שאני חייב לכם כסף ויש חוזה בינינו. והחשמל שאתה משתמש בו, מה איתו? אני משתמש ונהנה, יש פה מנורות, משתמש הכל, אבל כל עוד אין חוזה מול חברת חשמל, אני טוען שאני לא חייב לשלם לכם. ואיך אתה מסביר את זה שהם לא מנתקים לך את החשמל? כי כל עוד, אם היה הביזנס שלהם היה חוקי, אז ממזמן כבר עורך דין באיחור של חודשיים 3-4, מוציא לך מכתב צ'יק צ'ק, הרי יש להם, לא חסרים עורכי דין, ברגע שעובר חודשיים 3 לא שילמת, מוציא מכתב מעורך דין, ואיך אומרים, מגישים להוצאה לפועל או מגישים לבית משפט, כל עוד עבר כבר 1.5 שנתיים, הם לא עושים תהליך הזה, אתה מבין שיש פה איזה חוסר חוקיות לגבייה הזאת. רגע, אבל במקרה שלך אני מתאר לעצמי שאתה אומר, שיושבים אנשים בחברת חשמל ואומרים רגע יש לנו פה עסק עם בן אדם חופשי מה שנקרא, עמית לבית משפחת מלמד, הוא לא פראייר, הוא יודע את התרמית שרוב האנשים לא יודעים, אז אנחנו פשוט לא נתעסק איתו, נתעלם ממנו, נמשיך לתת לו חשמל, לא נבקש שישלם, ברוך השם שיש 1-2 כאלה משוגעים כמוך וכל השאר החמורים משלמים. אז זה נראה לך העניין שבאמת עשו את הקישור בין המכתבים ששלחת להם ואמרו לעורך דין שלהם, עזוב אותו בשקט, תן לו חשמל ורק תעזוב אותו? ככה נראה לך שזה מה שקרה? קודם כל זה גם יכול להיות, כי אם לדוגמה עכשיו, הם יפתחו כנגדי הליך משפטי, אוקיי, יגידו כבוד השופט, תקשיב, אמיר חייב 10,000 שקל, אמיר מוציא את המכתב, אומר, כבוד השופט, תראה, הוצאתי להם מכתב, אמרתי להם, חבר'ה, אני לא חייב לכם שום דבר, ככל ואני חייב, בוא ניפגש, אני גם משלם לכם על השעת פגישה לזמן היקר שלכם, לא עונים לי, זה אומר שיש פה הסכמה שבשתיקה, אני לא חייב שום דבר. אז אתה תגיד לשופט במקרה כזה, סבבה, שיראו לי את החוזה קודם כל, נכון? שיש לי איתם. נכון. עכשיו, למה אין חוזה בעצם? כי ברגע שאני לא חתמתי על שום חוזה מול חברת חשמל, אז אין שום חוזה, הם פשוט שולחים תמונות לאנשים. כן, אבל למה הם עושים את זה ככה? למה הם עושים את זה בלי חוזה? כי האם אני מבין נכון שפשוט אין להם שום זכות לקחת את החשמל, שהוא בעצם שייך לכולנו, ולמכור לנו אותו? אין להם את הזכות הזאת מלכתחילה, אז הם לא יכולים משפטית לטעון שהם בעלי החשמל, והם מוכרים לך אותו, אז אי אפשר שיהיה חוזה, נכון? נכון, אין להם בסיס חוקי לדרישה בעצם. וברגע ששולחים חשבונות לאנשים, ואנשים לא יודעים את זה, ומשלמים, זה אומר שבעצם אתה לא פשעת נגד הבן אדם, שלחת לו כמו הצעה לחוזה, תשלם 1,000 שקל, הוא אומר בסדר, שלחו לי, לימדו אותי שאני צריך לשלם חשבונות, אז אני עושה מה שאמרו לי. וגם הפחידו אותי שאם אני לא אשלם, אז אתה לא תראה מה יקרה לך, אתה תקבל לשלם ריבית, ונתבע אותך, ואני אוציא את ההוצאה לפועל נגדך והכל, ורוב האנשים מתים מפחד, ומיד משלמים, אני ביניהם דרך אגב, כולל דוחות חנייה וכן הלאה, למרות שאני יודע על מה אתה מדבר, וזה מדהים. כל התרמית הזאת, אוקיי, אז חברת החשמל היא לא הבעלים של החשמל, ואם נחשוב על זה, אז כבר שילמנו על החשמל דרך המיסים, נכון? שילמנו על החשמל, יש לממשלה כסף, הם מפיקים חשמל עם הכסף, וזה שלנו, מגיע לנו את זה בחינם. אתה לא מסכים? נכון. אוקיי, כנ"ל לגבי לוויתן והגז וכל הדברים האלה. כן, כל בן אדם שרוצה ממך כסף הוא צריך להציג חוזה על פי חוק החוזים. אם אין חוזה, אתה לא יכול לדרוש כסף. אז בוא ניקח עוד דוגמאות מהחיים שלנו. אז בנקים ומשכנתאות, הבנתי שזה אותו סיפור. הרי שאתה בא לבקש משכנתה, אין כסף, אין 1,000,000 שקל שיושב באיזה חשבון בנק של הבנק, ואתה אומר, אני רוצה להלוות את ה1,000,000 שקל האלה, אז אומרים לך, בסדר, אין בעיה, בבקשה, אנחנו נעביר לך את ה1,000,000 שקל, ואתה צריך לשלם 7% ריבית במשך 20 שנה, נגיד. אז, ואז אתה בא, אתה חותם, הם מעבירים את הכסף. הרי זה לא ככה, הכסף הזה לא קיים בכלל. ברגע שאתה חותם להם על המסמכי הלוואה,
הם הולכים ויוצרים את הכסף הזה יש מאין, על בסיס החתימה של האדם שאומר, אני אהיה עבד, אני אלך והגוף הזה יעבוד ויעבוד, והמוח הזה יתאמץ במשך 25 שנה כדי ליצור כסף, כדי להחזיר לכם את הכסף, שבעצם יצרתם על חשבוני. זה כסף שלי בכלל, שאתם מלווים לי. עכשיו זה נורא קשה להבין מה שאני אומר, למרות שזה אותו דבר בדיוק כמו עם חברת החשמל, לא? בוא תדבר על זה אתה. נכון, גם אם לצורך העניין, זה בעצם הם עושים איתך חוזה, כי אתה חותם עליו, אוקיי? אבל החוזה הוא באי גילוי נאות. עכשיו, כל חוזה, על פי חוק, חייב להיות בגילוי נאות, אל תתחמן אותי, אל תרמה אותי, תספר לי הכל, זה בעצם על פי חוק, אוקיי? עכשיו, הם לא עושים את זה, והם נותנים לך את הכסף, אתה אחרי שבוע יכול להוציא מכתב ליועץ המשפטי שלהם, לספר לו א' ב' ג' והוא לא יענה למכתב שלך, אתה יכול להגיד, תשמע, כל ההליך הזה לא היה חוקי, אם אתה לא עונה לי, זה הסכמה שבשתיקה. הוא לא יענה לך, אני הוצאתי מכתבים ליועצים של הבנקים, אף אחד לא ענה לי. אז האם יש לך משכנתה ואתה לא משלם את הסכומים החודשיים? באותה דרך שאתה לא משלם חשמל? לא, כיום אין לי משכנתה, היא הסתיימה מזמן, אבל הידע שיש לי אותו כיום, הוא לא היה לי אותו כאשר שילמתי תשלומים חודשיים. אם היה לי את הידע הזה, אז הייתי מתחיל להוציא מכתבים, ולהגיד, חבר'ה, בואו נדבר על זה. כן, אתם צריכים להראות 3 דברים, אם אני לא טועה. אחד, שהיה באמת הסברתם את כל החוזה, וישבנו ודיסקסנו כל נקודה, והיה meeting of the minds, מה שנקרא באנגלית, כאילו הבנה של שני הצדדים, מה אני לוקח על עצמי ומה אתם נותנים לי, לא היה דבר כזה. אחר כך אתה צריך להראות שהיה כסף, שבאמת הוא היה קיים, ואותו העבירו אליך ממש, כן? לא יצרו אותו יש מאין, ויש עוד דבר שלישי שהם צריכים להראות לך, אם אני לא טועה, ואף בנק לא מסוגל להראות את זה, ואנשים, יש באנגליה, אני יודע, אתר שנקרא Get Out of Debt Free, שהם מלמדים אנשים לעשות את זה, ומלא אנשים עשו את זה, וזה ממש הצליח, זה פשוט לא יאמן. כן, ידע זה כוח, ככה אומרים. כן, אז מה עוד? אז אמרנו בנקים, משכנתאות, כן, אמרנו חברת חשמל, מה עוד? בוא ניכנס, כן, תגיד אתה. ביטוח לאומי לדוגמה, הוציא לי מכתב לא מזמן שדורשים כסף, אוקיי? כמובן אף אחד לא חתום על המכתב, זה רשום בדפוס לדוגמה דוד אלעזר, אבל אין חותמת וחתימה כי אין לקיחת אחריות. גם זה לא מגיע לך באמצעות הדואר, הם שולחים לדוגמה באמצעות מסר, שזה בעצם לא מסירה חוקית, אך ורק דרך הדואר זה מסירה חוקית, אוקיי? וברגע שהוצאתי מכתב ליועץ המשפטי של ביטוח לאומי ולמנכ"ל ולכולם, אף אחד לא ענה לי למכתבים, ומה שקרה שבעצם ביטוח לאומי הוציא הוראה לבנק שלי, לקחת לי כסף מהחשבון ולשים בצד, זה נקרא צו עיקול, אוקיי? עכשיו הגעתי למנהל בנק שלי, פעם הייתי מגיע עם מצלמות נסתרות, היום אני כבר מגיע עם מצלמת גוף גלויה, אני מגיע אליו ואני אומר לו, תשמע, מה קורה, למה עשיתם פעולה בחשבון בניגוד להסכמתי? הוא אומר לי, קיבלנו צו עיקול מביטוח לאומי, אמרתי לו, אין בעיה, אני רוצה לראות בבקשה את הצו. הוא אומר לי, אנחנו מקבלים אותו בתקשורת. אמרתי, מצוין, גם אני מקבל בתקשורת, ואז אני לוחץ הדפסה ואני מדפיס, אני רוצה לדעת מי הגורם השיפוטי שחתום פה על הצו, אני לא מאמין שיש פה איזה גורם שיפוטי שיהיה מעורב בפעולה לא חוקית. אז המנהל בנק מתבלבל, תשמע, זה לא אני, זה מחלקת עיקולים. אמרתי לו, תקשיב, אני לא מכיר את מחלקת עיקולים, אני מכיר אותך, וכשאני מוציא מכתב ליועץ המשפטי שלך, ושאני אומר שההליך הזה לא חוקי, והוא לא עונה לי, יש פה הסכמה שבשתיקה, וזה שאתה אומר לי עד מחר, זה חוקי, זה חוקי, זה חוקי, אמרתי לו, אתה מבין בכסף אולי, אתה לא מבין בחוק, זה היועץ המשפטי צריך להיות מולי, ולהגיד לי, אמיר, זה חוקי, ואם זה הוא יגיד לי שזה חוקי, אני אגיד לו גם תחתום על תצהיר, כי אם אני אביא אותך לבית משפט, בבית משפט המשחק הוא תצהירי אמת, שתצהיר אמת זה בית כלא אם אתה משקר, אוקיי? ואתם כרגע לא עונים לי, ואתם משחקים אותי משחקים, אמרתי לו, אני הגעתי לביטוח לאומי מצלמת גוף, ביקשתי גם שמה לראות את הצו, אומרים אין צו, אז אתם משחקים איתי משחקים, ואני פה באמצע. אומרים יש צו, רק הוא צו שלא מראים לך אותו, הם לא אומרים אין צו. אין, לא מראים לי את הצו, עכשיו אתה לא יכול לעשות לי פעולות בחשבון, להגיד שמה מישהו החליט ואתה לא מראה לי את ההחלטה שלו. אתה לא איימת עליו אישית, שאתה משתף פעולה בתור מנהל בנק עם עניין לא חוקי, ואני יכול לתבוע אותך באופן אישי, לא? לא איימתי עליו, אמרתי לו במפורש שהם פועלים בניגוד לחוק, הם פוגעים לי בזכויות, הם יודעים את זה, הם פועלים כמו ארגון פשיעה. אמרתי לו שאני אצטרך לתבוע אותו, וגם את הבנק לא עונה לי למכתבים, לא היועץ המשפטי. פתחתי תביעה באריאל, אוקיי? הגשתי כתב תביעה, תמכתי אותו בתצהיר כדין, הם אפילו לא הגישו כתב הגנה, ועובדי בית המשפט דאגו לדחות את התביעה מנימוקי בולשיט.
אוקיי, שאומרים שהאריאל הוא לא בשטח ישראל, הוא בשטח אחר. עכשיו שתבין, שאתה נכנס לנט המשפט, אתה רואה שהם מוסמכים, וגם פתחתי את התביעה והם לקחו כסף ופתחו את התביעה, זה אומר שאתם כן מוסמכים, אוקיי? אבל כאשר מאחורי הקלעים אתם רואים שבנקאים הם מקורבים אליכם, אתם דואגים להעיף את התביעה, כמובן שאני אפתח אותה במקום אחר, אין לי שום בעיה. ובכל מקום אני אגיע עם מצלמת גוף ואני מצלם אותם ואני מראה שהם פושעים, רק לתושבים אני מראה את זה, זה הכל. אני שוקל אם להיכנס איתך לכל עניין תרמית תעודות הזהות והתעודת לידה ואיש הקש, לא יודע אם כדאי, כי זה אני מעדיף להתמקד בנושא של משטרת ישראל ורויטל קרקו, כי יש לי המון מה להגיד בנושא הזה. אז יאללה, דבר. מה שקורה כיום, שעובדי משטרת ישראל, עוד הפעם, אני בכוונה לא אומר שוטרים, אוקיי? עובדי משטרת ישראל הם פועלים בניגוד לפקודות ונהלי משטרת ישראל, ואני אתן לך את הדוגמה הכי חזקה, אוקיי? עמדת משטרת ישראל, שאם אתה מגיש תלונה כנגד שוטר, אוקיי? אסור להם להפנות אותה למח"ש, קודם כל הם חייבים לקבל את התלונה, אוקיי? ואז עמדת משטרת ישראל אומרים להם ככה, אתם אמורים לחקור את התלונה הזאת, אוקיי? אם לדוגמה מדובר בתלונת ציבור, זאת אומרת, אם מישהו לא דיבר לאמיר יפה, אולי קצת קילל אותו, זה לא עבירה פלילית, זה נקרא תלונת ציבור. אז אתם חוקרים את התיק, וכל הממצאים שלכם אתם מגישים לקצין תלונות הציבור, שהוא עורך דין, בסדר? עכשיו, אם חקרתם את השוטר, ובעצם העבירה שהוא ביצע, זה עד שנת מאסר, זה בסמכות משטרת ישראל בלבד, נקודה. אוקיי? אם חקרתם את השוטר ואת התיק, ומדובר בעבירה שהעונש בגינה מעל שנת מאסר, אתם מעבירים את התיק למח"ש עם כל הממצאים שבדקתם, ומעבירים למח"ש להמשך טיפול. מה כבר בדקתי בהמון תחנות, אוקיי? מה שההנחיה לשוטרים, ברגע שמגישה תלונה כנגד שוטר, הם סוגרים את התיק בין עבירה פלילית, מעבירים את זה למח"ש, תתמודד מול מח"ש. עכשיו, ברגע שאתם מתנהלים בניגוד לנהלים, זה אומר שזה עבירה משמעתית. ברגע ששוטר מתנהל בניגוד לחוק, חוק ופקודה, פקודת המשטרה זה עבירה פלילית. ומה שהם עושים, הם עושים עבירות פליליות, הם לא חוקרים את השוטרים שלהם. תחשוב שעכשיו יש 2 שוטרים לדוגמה, בסדר? שאתה תוקף אחד מהם, ישר בעצם תקיפה זה עבירה פלילית, בא השוטר אומר לך, שתיהם עוזקים אותך, יגידו לך תעצור, נכון? מה קורה אם שוטר, אחד מהשתי שוטרים סתם נותן לך סתירה, בלי סיבה, זה נקרא תקיפה, זאת אומרת השוטר השני צריך להגיד לו אדוני אתה עצור ולקחת אותו לתחנה. מה השוטר השני יעשה? אם הוא ירגיש שבעצם החבר שלו פעל שלא כדין, הוא יגיד לך בוא נערים אותך, אני אעזור לך לקום, וזה מה שיהיה. וברגע שאתה כגוף שמפרסם שאתה אוכף את התקנות ואת החוק על תושבים, ואתה והחבר'ה שלך מתנהגים בניגוד לחוק ובתקנות, אין לך זכות אכיפה בכלל. כן. כי ברגע שאתה אכיפה בררנית אתה לא רלוונטי. אז תגיד, לפי המחקר שעשית, מה מותר לשוטרים לעשות ומה אסור לדוגמה? תראה, לשוטר שמונה כדין, זה אומר שהוא מונה מטעם פקודת המשטרה 1971, ואך ורק המפכ"ל, כזכור לי, אמור להיות חתום להם על התעודות. עכשיו, מכמה עובדי תחנות שהראו לי את התעודות, אף אחד לא חתום על התעודה שהסמיך אותם, אין להם ידע לא בחוק, לא בפקודות, לא בנהלים, כנראה שהם עברו איזה קורס של שבוע, שבועיים, ויאללה, תיכנסו לעבודה, מי שחתום על התעודה זה משטרת ישראל, זה לא רלוונטי, ושוטר שמונה כדין, יש לו סמכות של עיכוב, סמכות מעצר, סמכות חיפוש וסמכות תפיסה, שבעצם את כל הסמכויות הוא יכול להפעיל אותם אך ורק מתי שכתוב בחוק. הוא לא יכול לעכב אותך אם אין עילת עיכוב, הוא לא יכול לעצור אותך כשאין עילת מעצר, אבל כיום הם עושים מה שהם רוצים, הם יגיד לך אדוני אתה עצור בוא איתי לתחנה, ואף אחד לא עושה לו כלום, כן. לא קצין תלונות הציבור, לא מח"ש, לא אף אחד. אז בוא נדבר על בן אדם הולך ברחוב, לא, זה יותר מכוניות, נגיד אני יכול לתאר לעצמי מצב שאני נוסע באוטו, ובא השוטר, עוצר אותי, אומר, הלו, עצור, תביא רישיונות, תביא זה, אז, ונגיד שאין לו, בוא נגיד שהוא ראה אותי נוסע במהירות מטורפת, אז הוא יכול להגיד, ראיתי אותך נוסע מהר, הוא עמד עם הדבר הזה, שמודד מהירות, וראה שנסעתי 120, אז הוא רוצה, יש לו סיבה, הוא עוצר אותי, הנה, תראה, הוא יכול להוכיח, נסעת 120, אבל אני בטוח שגם יש שוטרים שסתם עוצרים אנשים, בוא, סתם בדיקת רישיונות, מה שנקרא, כן? אין שום עילה, אין כלום, אין חשד, אז מה, איך אתה רואה את זה? זה חוקי? זה לא חוקי? אפשר להתמודד עם זה בשתי דברים. אני אגיד לך איך אני מתמודד את זה. אני קודם כל אומר שלום מה שלומך, הוא מבקש שאני אמציא לו איזושהי תעודה, אני אומר לו שאני לא בעל תעודה, ואני אומר לו שאין לו שום סמכות לטפל מולי כי הוא לא שוטר. אוקיי, משטרת ישראל כיום היא תאגיד, היא חברה.
ברגע שהיא נהפכה לחברה, אין לה שום זכות עיכוב, מעצר, אין לה שום דבר, זה כמו שאני אפתח עכשיו חברת מקדונלדס, אנחנו אוהבים להגיד, ואני אגיד לכל החברים שלי, תשמע, כל העובדים שלי, שימו מדי שוטר, ובואו נתחיל להכניס כסף למקדונלדס, נתחיל לעצור את האנשים, נעשה את הזה, אין שום בעיה, אין להם שום סמכות, ואם אתה רוצה אפשר להזמין את היועץ המשפטי, עורך דין אלעזר כהנא לשיחה, אני מבטיח לך שהוא לא יחלוק על דבריי, ככל והוא יצטרך לחתום על תצהיר, שיש להם סמכות חוקית לטפל בדברים האלה. אז אתה אומר לו את זה, והוא אומר לך, מה, תמיד אני עוצר אותך עוד שנייה, עכשיו, הוא לא נכנס בך, וממש עוצר אותך על הפרת מה שמבחינתו לכאורה זה חוק? איך הוא עונה לך? הוא אומר לך את זה. אני אספר לך עכשיו העלינו סרטון עכשיו שתפס איזה 12,000 ב-24 שעות, אוקיי? גררו לי את הרכב ושמו לי מדבקה על הרכב עיריית פתח תקווה, שבעצם אני נדרש להזיז את הרכב תוך 14 יום, בהתאם לאיזה חוק בלה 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 בלה, אוקיי? הגעתי לשם עם מצלמת גוף לאגף החנייה, כולם היו שם בלחץ, לא הייתי עם נשק, הייתי רק עם מצלמה, אני לא יודע מה, אין לי בעיה שתפתח מצלמה מולי, אני יכול לדבר איתך חופשי, אין לי מה להסתיר, והם שם מפחדים, תוריד את המצלמה, תוריד את המצלמה. אמרתי להם, חבר'ה, אין לכם זכות חוקית לשים עליי את המדבקה על הרכב, זה גם... רגע, אבל לא הורדת את המצלמה? לא הורדתי את המצלמה. אבל אמרו לך להוריד את המצלמה. יש לי זכות להיות עם מצלמה עליי, במקום ציבורי. זה מה שאמרת להם? כן, אני מכיר את הזכות. בסדר, אז אמרו, אוקיי, סבבה, אל תוריד את המצלמה, והמשיכו לשתף פעולה ולדבר איתך. חלק כן, וחלק ברחו מהמצלמה, לא רצו לדבר איתי. כן, ואלה שהמשיכו, מה דובר איתם? בקיצור, אז 2 דקות אני אספר לך את הסיפור. בקיצור, אז אני הגעתי למקום, רציתי למסור לו מכתב הצעה לחוזה על המכונית שלי, בעצם על כל 24 שעות שהמכונית לא אצלי ונלקחה בניגוד לרשותי, זה 100,000 שקל ל-24 שעות ו50,000 שקל על הכלים. בקיצור, הוצאתי ב8 בבוקר את המכתב למחלקה המשפטית, ובאתי אחרי שעה לאגף החנייה, ועכשיו רשמתי במכתב במסירה אישית. עכשיו, המחלקה המשפטית כנראה התקשרה לאגף החנייה, והם סגרו את המשרד כדי לא לקבל אותי. תבין, אני מגיע בשעות קבלת קהל, בין 8:30 ל-12, אני מגיע ב9, בא אחד המנהלים, אומר לי בישיבה, אמרתי לו, איך ישיבה? איזה ישיבה? קבלת קהל כתוב, איך יכולה להיות בישיבה? והייתי יום קודם, היא אומרת תבוא היום. אז הבנתי אחד ועוד אחד שהם לא רוצים לקבל את המכתב, מפה לשם הוא אומר לי תצא מהמקום, אמרתי לו תקשיב אתה לא יכול להגיד לי לצאת ממקום, זה מקום ציבורי, זה שעות קבלת קהל, אני אומר לו אתה בעל הנכס, הוא אומר לי לא, אני אחד המנהלים פה, אמרתי אחד המנהלים, אין לך סמכות להגיד לי לצאת מהנכס, כשהעירייה אומרת לי אמיר בוא תיכנס, מפה לשם מה הוא עשה, הוא התקשר לחבר שלו ממשטרת ישראל, לא דרך 100, תקשיב לא דרך 100, התקשר אליו ישירות, הגיע איזה ליצן מחופש לשוטר, שואל אותי מה קורה, ואז אני מתחיל לספר לו, ואז אני אומר לו, המצלמות גוף שלכם עובדות, אני מבקש לדעת אם היא עובדת, אז הוא אומר לי, היא צריכה לעבוד. אמרתי לו, לא ענית לי לשאלה, אני שואל אם המצלמת גוף שלך עובדת, אם היא עובדת היא צריכה לעבוד. אתה יודע, הוא לא נותן תשובה עניינית, אני אומר לו, אתה שואל. בכן או לא. הוא לא עונה בכן או לא, זאת אומרת יכול להיות שהמצלמה גם לא עובדת, על פי עמדת המשטרה, היא חייבת לעבוד. כן. מפה לשם הוא מרים עליי את הכל, אוקיי? אמרתי לו, אתה שוטר? הוא אומר לי, אתה רוצה לראות תעודה? אמרתי לו, התעודה לא אומרת לי שום דבר, רק הידיעה שלך בחוק וזכויות אדם, זה הכל, אני יכול להדפיס את התעודה הזאת בדפוס הקרוב. ואז הוא אומר לי, תשמע, אתה לא יכול להיכנס, אתה הפרעת שם. רגע, זה היה בחוץ או בפנים? כבר נכנסת? לא, היה סגור. יצאתי החוצה והוא בדיוק בא עם הניידת שלו, שיטור עירוני זה נקרא, שיטור עירוני. ואני עומד במדרכה בחוץ ואני אומר לו, תשמע, אני רוצה להיכנס. הוא אומר לי, אתה לא יכול להיכנס, אתה הפרעת שם, אתה פתחת דלתות. אמרתי לו, תגיד לי, אתה ראית? הוא אומר לי, לא. אז אמרתי לו, אולי הוא משקר, הוא לא חקר. אבל יש את המצלמה שלך שצילמה, אז אפשר, תגיד, אני יכול להראות לך שלא פתחתי שום דלת. נכון, יש גם את המצלמה. אמרתי לו, אם אני מפריע, אתה צודק, אבל אני לא הפרעתי לאף אחד. ואתה גם לא חקרת, אתה מסתמך על מה שאמרו לך בטלפון, ואז אני שואל אותו שורה תחתונה, אמרתי לו, יש לי רק שאלה אחת, האם אתה בניגוד עניינים? עכשיו הוא לא הבין את השאלה הזאת כי אין לו ידע, הוא אומר לי מה קשור? אמרתי לו כי על פי עמדת משטרת ישראל, שוטר שהוא נמצא בניגוד עניינים אסור לו לטפל בתלונה, ולכן אני שואל האם אתה בניגוד עניינים, והוא אומר לי אתה חוקר אותי? אמרתי לו לא, אז הוא אומר לי בוא נמשיך, אמרתי כן אני לא חוקר אותך אבל אני רוצה תשובה, האם אתה בניגוד עניינים? והוא ממשיך לא לענות לי, מפה לשם אמרתי לו אז אתה בניגוד עניינים אסור לך לטפל, מפה לשם הוא רצה תעודה מזהה, אמרתי לו תקשיב אני לא נותן לך שום תעודה, אני לא צריך לעשות לך שום תעודה, איזה עבירה ביצעתי? הוא אומר לי אי הזדהות לשוטר, אבל אי הזדהות לשוטר זאת לא עבירה, אוקיי, אני לא ביצעתי עבירה שאתה צריך לזהות אדם לצורך העניין. מפה לשם הוא קרא לעוד 2 גנגסטרים מהתחנה,
באו אליי, שאלו מה קרה, הסברתי להם, אמרתי, חבר'ה, יש לי זכות להיכנס פה, אף אחד לא אומר שאין לי זכות, אני לא הפרעתי לאף אחד. הוא אומר, לא, אתה חייב להזדהות בפניי. אמרתי, תקשיב, אתה אפילו לא בודק, אני לא חייב להזדהות בפניך, לא ביצעתי שום עבירה. אם אתה לא זה, אנחנו נעכב אותך לתחנה. ואז הוא אומר, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא מסכים לכל מה שקורה פה. והוא אומר לי, טוב, בוא תיכנס לניידת, תביא לי את המצלמת גוף, אתה מעוכב. עכשיו שתבין, אם אני מעוכב, אין לך זכות על פי חוק לקחת ממני את המצלמת גוף שמתעדת, אוקיי? עכשיו זה לא עניין אותו, כי הוא קיבל הוראה, לימדו אותם בתחנה, להעלים ראיות, שאנשים לא יכלו לתעד אותם, עושים פשעים, כדי שלא נוכל לפרסם את זה, וגם לא נוכל לתבוע בבית משפט. אז הוא אומר לי, תן לי את השעון שלך, תן לי את המשקפיים שלך, תן לי את המצלמת גוף, תיכנס. אמרתי לו, אם אני לא אתן לך, מה תעשה? הוא אומר, אני אקח בכוח. אז אתה יודע, אני שמה לבד, אין לי ברירה, אז זה ארגון פשיעה, זה כמו יבואו אליך 3-4 חיילים מהארגון, לא תקשיב מה אומרים לך? מהעולם תחתון, אתה יודע, כאלה של משפחות פשע, קחו הכל, רק תעזבו אותי, כן? עכשיו, מה ההבדל בין תחנת פתח תקווה שהעובדים שלה מתנהלים בניגוד לחוק, לבין כל ארגון פשיעה שמתנהל בניגוד לחוק? אין הבדל, זה מתנהג בניגוד לחוק, וזה מתנהל בניגוד לחוק, מה ההבדל? הממסדיות שבעניין. אוקיי, אבל זה לא אמור להיות ככה, זה שאתה, בעצם אף אחד לא עושה לך כלום, ואם אתה עובד במשטרת ישראל, מבטיחים לך, פשוט ככה, מבטיחים להם, שאם לדוגמה הם יעשו עבירה פלילית, הם יהיו מגובים, אף אחד לא יעשה להם כלום, ואם אתה תתבע אותו בבית משפט, אז בעצם המשטרה תשלם, זה מה שמובטח להם, זאת אומרת, לא יעונה לך שום רע, אז תחשוב, אם אתה עובד בארגון, ואתה צריך לפרנס משפחה, אתה עושה מה שאומרים לך. ברור. עכשיו, אם לפני שנתיים נכנס פה, הייתה פה קטינה בבית אצלי, אוקיי? בא שוטר מתחנת פתח תקווה, אמר לה, אני צריך לחפש את בבית, היא לא מבינה, נתנה לו להיכנס, אוקיי, נתנה לו להיכנס, שזה השגת גבול, זה עבירה פלילית, שתבין. הגשתי תלונה אצל קצין תלונות הציבור, שנמצאה מוצדקת, מוצדקת זה אומר עבירה פלילית, השגת גבול. הבן אדם הזה לא הוגש נגדו כתב אישום, והוא עדיין עובד בתחנת פתח תקווה. עכשיו, אותו שוטר מספר לכל החברים שלו, תקשיבו, הנה, אמרו לי לעשות משהו שעשו, אני עשיתי, הכל בסדר. אז גם אלה שפרצו לי הביתה, אמרו להם תפרצו, הם לא בדקו אם יש עילה חוקית לפרוץ לאמיר הביתה, פרצו לי הביתה ואף אחד לא עשה כלום, השלושה האלה יפרסמו לשאר החברים, חבר'ה, אפשר לעשות מה שרוצים. כן. עכשיו תגיד, באותו סיפור שאמרת שהשוטר בכוח לקח לך והכניס לך לניידת, מה נגמר עם זה? נכנסת לניידת? קודם כל הוא לא לקח לי בכוח, אני מסרתי לו את המצלמה, את השעון, את המשקפיים בלית ברירה, הגעתי לתחנה, ישבתי שם שעתיים בחדר כזה שחציו תא מעצר, ובחציו זה מקום למעוכבים שיש שם את השוטר שמשגיח, ישבתי שם איזה שעתיים, אף אחד לא קרא לי לחקירה, לחקור, כי המטרה שאתה מגיע לתחנה לעכב אותך לצורך זיהוי או לצורך חקירה. זה המטרה של העיכוב, אוקיי? אף אחד לא חקר אותי, אף אחד, אחרי שעתיים באה מישהי, אומרת לי, מה שמך? אני אומר לה, אמיר. אז היא אומרת, אני מודע לך שאתה עצור. עכשיו, תבין, היא לא הייתה באירוע, היא לא יודעת כלום, זה עדות מפי השמיעה, אסור לה לעשות את הדבר הזה. אני שואל, כן, למה אני עצור? היא אומרת, אתה חשוד באיומים והפרת הסדר. אמרתי, אין שום בעיה, מי הבן אדם שאיימתי עליו? היא לא יודעת להגיד לי, והיא עוזבת את המקום. בקיצור, הכניסו אותי, עכשיו אני בסטטוס עצור, שמו לי אזיקים, הכניסו אותי לתא מעצר, אחרי חצי שעה אומרים לי, בוא איתנו, אנחנו לוקחים אותך לתחנת כפר סבא. אמרתי, למה תחנת כפר סבא? אומרים, כי אתה בעצם נדרשנו מהמרחב להביא אותך שם. עכשיו, אני מתאר לעצמי, בגלל שכל שרשרת הפיקוד מכירים אותי, כי אחרי שפרצו לי הביתה, אני הוצאתי מכתב לכל שרשרת הפיקוד, מפקד מרחב, מפקד מחוז, אבי ביטון, סמפכ"ל, מפכ"ל, סיפרתי להם על האירוע הלא חוקי שהיה, אף אחד לא ענה למכתבים שלי, אוקיי? זה הסכמה שבשתיקה שהם יודעים, אבל אנחנו לא יכולים להסכים איתך בכתב. בקיצור, אז שורה תחתונה... כפר סבא. כן, אז כפר סבא, אז כנראה שהם קיבלו הוראה להעביר אותי, בגלל שפתח תקווה בניגוד עניינים חזק איתי, וזה פורסם, הסרטון הזה תפס איזה 100,000 צפיות, אז הם לא רצו עוד פעם רע, שהביאו אותי לתחנת פתח תקווה, כפר סבא. גם שם הייתי בפני חוקר, אמרתי לו, תקשיב, אני לא ביצעתי שום עבירה, הנה המצלמת של גוף שלי אצלכם פה, בוא תראה את הסרטון, ואתה תראה שמי שפגע לי בזכויות, זה העובדים שלכם, ולא אני. מה צריך לעשות? כן, נו. אם אני חוקר, אני אומר, אין בעיה, בוא נראה את הסרטון, ואם לא עשית כלום, אני משחרר אותך. לגבי הסרטון, ומה הוא אמר לך? זה לא עניין אותם בכלל, הם אפילו לא רצו לצפות בסרטון, רק לשאול אותי שאלות. לגבי הסרטון, אני חושב, יש מצלמות שיש להם סים קארד, כרטיס סים, שיכול לצלם ולשדר מיד, לשלוח את זה אליך הביתה למחשב שלך, נגיד, שהם לא יודעים, או בכלל לשרת שיש לך בכלל בחוץ לארץ, כן? שאתה לוקח
$2 לחודש הוסטינג, וזה שולח את זה ישר לשם. זה אומר שהם לא יכולים להשמיד את הראיות האלה. אני לא מדבר בכלל שאתה יכול לעשות סטרימינג ישירות לפייסבוק, או אולי לא כן, לפייסבוק או ליוטיוב או למקום כזה, שזה כבר בלייב אתה עושה את זה. אז מעניין איזה כוח יהיה לזה אם תעשה את זה פעם הבאה. כי הם יכולים להשמיד את זה, ויגיד לא היה מצלמת גוף. קודם כל הם יכולים, כשהם לקחו לי את החומרי מחשב ב-15/11/2022, לקחו לי מחשב נייד, מחשב נייח, ואחרי חצי שנה שבאתי לקבל את המחשב הנייח, קיבלתי את הארד דיסק בחוץ, הם מחקו לי את כל החומר, היה לי המון חומר שמפליל עובדים בתחנת פתח תקווה, מחקו לי את כל החומר, לא משנה שיש לי כמה העתקים בכל מיני מקומות. גיבוי. אבל אתה רואה עם מה אני צריך להתמודד, במקום לקבל הליך הוגן, אני צריך בעצם לעשות סטרימר ולשלוח לפה, אני צריך לקבל הליך הוגן, אני משלם מיסים, תן לי מה שהבטחת לי, אל תמכור סיפורים. מה דעתך על הצעקות רפורמה? הרפורמה הזאת זה בדיחה אחת רעה, ואני אספר לך למה, אוקיי? יריב לוין צועק שהוא רוצה רפורמה, נכון? לא יודע, אני לא רואה טלוויזיה 23 שנה, אבל אני מאמין לך. אוקיי, יריב לוין הוא שר המשפטים, אוקיי, והוא אומר חייבים רפורמה, זה מה שהוא אומר, בסדר? יפה. אם הוא כל כך רוצה רפורמה, לשר המשפטים יש סמכות בחוק בתי המשפט להגיש קובלנה פלילית על שופט. אתה יודע כמה מכתבים הוצאתי ליריב לוין, לוואטסאפ, למייל, ואמרתי לו, תשמע, יש פה שופטים, אני יכול להראות לך ראיות שפועלים בניגוד לחוק. עכשיו, אם יריב לוין כל כך רוצה רפורמה, הוא צריך להגיד לי, אמיר, בוא תראה לי עכשיו, אנחנו נזיין אותם. כן. עוד לפני הרפורמה, בואו תעשו את העבודה שלכם, לפני רפורמה, מה אתה רוצה לשנות משהו שהוא כבר מושחת ומעוות? לפני הרפורמה, זאת אומרת, יריב לוין לא עונה לטלפונים, לא למיילים, לא למכתבים, זה רק מראה לך שהוא לא רוצה להעמיד לדין שום שופט, וגם לא משטרת ישראל, ולא היועצת המשפטית, אף אחד, כי אם סך הכל כנופיית שלטון החוק, זה מה איך אומרים, הנשיא לשעבר ריבלין, קרא להם כנופיית שלטון החוק, וזה מה שקורה פה, יש את פרקליטות שהיא כנופיה, יש את המשטרה, יש את הזה, וכולם פוגעים בתושבים, שאיך אומרים, נאמנים, משלמים מה שצריך בזמן. כן, וחשוב את מה שאתה מתאר בכל העולם, ומה שהקטע, למה הם לא יפסיקו את זה, וזה אבסורד לצפות מהם, כי הם כמו, אתה יודע, לפעמים אומרים שאתה קופץ למים ועושה איזשהו מהלך, אתה חייב לשים פול גז ולא, כי אתה כבר לא יכול לחזור אחורה, אם אתה לא תשים פול גז אתה תיכשל. עכשיו, אם הם יעצרו, אז יעצרו את כולם, יכניסו את כולם לכלא, הם חייבים להמשיך לטייח, להמשיך לשקר, עד שבסוף הם כבר לא יוכלו יותר, ויתפסו אותם ויעמידו אותם לדין, ויסגרו את כל הסיפור הזה. אז זה אבסורד לצפות שהם מעצמם ישנו את המצב הזה, הם בחיים לא ישנו כלום. מעצמם אני מסכים איתך, עד שהעם פה לא יקום על רגלה, ויתעורר וידרוש פה מה שצריך לדרוש, לבד זה לא יקרה. כן, שלגבי אפליה, אתה אומר שיש אפליה פה, אתה יכול לתת דוגמאות? קודם כל, עוד פעם, כשאתה מגיש תלונה במשטרה, אוקיי? אם לדוגמה אתה מגיש תלונה כנגד שוטר בגין תקיפה, סוגרים אותה בין עבירה פלילית, ואם אני אגיש נגדך תלונה שתקפת אותי, תוך כמה שעות מתקשרים אליך, בוא אנחנו רוצים אותך לחקירה, אולי אמיר משחק. אפליה בין האזרח לבין עובד הציבור. אז קודם כל זה האפליה כזאת, בין הקרא לו תושב, לבין עובד ציבור שהוא מקורב לעובד ציבור אחר, ואני דואג לעובדי ציבור, מה לעשות, אני עובד ציבור, אני דואג לחברים שלי. כן. אפליה אחת, גם בבתי משפט, אותו דבר, יש שם אפליה, גם הם מתנהלים שם בניגוד לסדרי דין. כן, בניגוד לסדרי דין, אני אתן לך דוגמה, הליך משפטי, אני למדתי את כל החומר המשפטי והמשטרתי בשביל לדעת איך לשחק, זה כמו שאני אשחק איתך 6-בש, אתה יודע 6-בש? קצת. יפה, אם יוצא לי 2-1 ואני משחק 6-6, מה אתה אומר לי, אמיר, תהית, שחק 2-1, נכון? אין לי מושג מה זה אומר, אבל אוקיי, נגיד. או לא, פעם, אם אתה מכיר משחק כמו שחמט, אוקיי, ואני לא משחק לפי הכללים, אתה תגיד לי, אמיר, תשמע, אתה מרמה אותי. כן, הסוס לא יכול לעבור, נגיד, לפה, הוא חייב לעבור רק לפה. בדיוק, אז או שלא שמתי לב, או שאני מרמה אותך, זה או זה או זה. עכשיו, הכללים בבית משפט הם מאוד פשוטים, אם אני עכשיו רוצה לתבוע אותך אזרחית, בעצם בגין עוולה שעשית לי, בסדר? אני מגיש כתב תביעה, תומך אותו בתצעיר. אם אתה מגיש כתב הגנה ולא תומך אותו בתצעיר אצל עורך דין, זה אומר שאני זכיתי. למה זכיתי? כי תצעיר על פי פקודת הראיות זה נקרא ראיה כשרה.
אוקיי? זאת אומרת, אם עורך דין מזהיר אותי, אם אני אשקר, אני יכול לשבת בכלא, אני לא אחתום על תצהיר אם אני משקר. אז ברגע אני תבעתי עורך דין, אוקיי? עכשיו, עורך דין הוא מקורב למאפיה, אוקיי? תבעתי עורך דין, אמרתי שהוא נוכל, ומילאתי תצהיר שהוא נוכל, שורה תחתונה. הוא הגיש כתב הגנה, בלי למלא תצהיר. זאת אומרת, אני כבר צריך לזכות לפני דיון, בא שופט אומר, אמיר מילא תצהיר, זה לא מילא תצהיר, אני מאמין לאמיר. נקודה, ככה זה אמור לעבוד. בקיצור, הגעתי לדיון, ואני אומר שם לבית משפט, אתם א' כל לא בדקתם את התיק, אף אחד לא חתם חותמת נתקבל נבדק על כל המסמכים, ודבר שני, הבן אדם לא מילא תצהיר, בוא תגידי לו שימלא תצהיר, ונתחיל בחקירות, ככה זה עובד, והשופטת שם לא אומרת לו תמלא תצהיר, ומתעלמת מכל מה שאני אומר, אוקיי? וגם הפסדתי בתיק 1,800 שקל הוצאות לטובתו. עכשיו עוד משהו שאני אתן לך דוגמה, יש תקנות סדר הדין האזרחי 2018, אוקיי? כתוב שאם לדוגמה אני תובע אותך, אתה צריך לקחת עורך דין ולהתגונן, נכון? אתה צריך לקחת עורך דין. עכשיו, אם אני תובע אותך ואני הפסדתי, אני צריך לשלם לך הוצאות, ככה זה נקרא, הוצאות. עכשיו, בית המשפט לא מוסמך לפסוק הוצאות לטובתך, אם אתה לא פירטת בכתבי דין כמה ההוצאות שלך. עכשיו, למה עושים את זה? כי אם לדוגמה ההוצאות שלך 1,000 שקל, אני לא יכול לפסוק לך 10,000 שקל, כי זה לא יהיה הוגן, נכון? אז אומרים לבית המשפט, אדוני, הכללים שלנו, אתה לא פוסק הוצאות, אם בעל הדין לא נימק את ההוצאות שלו וצירף ראיות, אוקיי? העורך דין הוא דרש 5,000 שקל הוצאות, הוא לא פירט מה גובה ההוצאות שלו בכלל היו, פסקה לו 1,800 שקל הוצאות. למה 1,800? למה לא 10? למה לא 500 שקל? איך את יודעת כמה? הם חברים, הם סוגרים את הדילים ביניהם, ואין לי למי לפנות. אם אני אפנה רק לאיזה יועץ משפטי, אכלתי אותה. וכל מי לפניהם, הם מחפים אחד על השני. אני מתאר לעצמי שגם לתקשורת ולמשרד החינוך יש תפקיד מאוד גדול בשימור החוסר ידע של הציבור, ולוודא שלא יהיו אמיר לבית משפחת מלמדים כמוך. אז כי תאר לך שכל תיק כזה היה, כל מקרה כזה היה מתפרסם בתקשורת ובעיתונות וזה ופה ושם וזעקה ציבורית, זה היה נגמר. אז איך התקשורת משתפת פעולה? קודם כל, במשרד החינוך אמרת דבר מעניין. אני אסביר לך מה הכוונה. נגיד עכשיו אני מדינה, נכון? חוקקתי חוקים. למה אני מחוקק חוקים? כי אני רוצה שכולם יצייתו להם, נכון? אם אני רוצה שכולם יצייתו להם, אני צריך ללמד אותם שיש חוק כזה וכזה, נכון? אז אם אני ראש משרד החינוך, אני מכיתה א' כבר מתחיל ללמד את החוקים, כל יום חוק, בגיל כבר 10 אתה כבר יודע את כל החוקים, יש חוק שאסור להפלות בן אדם, אז אתה יודע שאסור להפלות בן אדם. עכשיו כל ה-18 שנים אף אחד לא לימד אותנו את החוקים, אז זה אומר שבעצם הם מחוקקים חוקים, אבל הם לא רוצים שנדע אותם, בשביל זה הם לא מכניסים את זה למערכת החינוך. אבסורד ברמות הכי גבוהות, ותראה מה זה, 12 שנה ואף אחד לא זוכר כלום. אפילו תלמדו בישול, משהו, לפחות שנזכור איזה משהו שטוב לחיים, לא, תושבה, גיאוגרפיה, בימים שיש לך גוגל, איך זה נקרא, מפס, לומדים גיאוגרפיה, אז זה היה, והיסטוריה שבכלל לא מעניינת אף אחד, גם היום הכל אונליין, בקיצור ברור, והתקשורת. ולצערי התקשורת משתפת פה פעולה, זאת אומרת אם אני קראתי את תקנון מועצת האתיקה המקצועית, זה אומר שעיתונאי ככל והוא עיתונאי הוא צריך להביא את האמת לידיעת הציבור ללא פחד, ללא מורא, ללא ניגוד עניינים, אוקיי? עכשיו שלי פרצו הביתה בגלל שאני רציתי למסור מכתב, אני נפגשתי עם עיתונאי בשם ינון מגל, הוא שמע את מה שסיפרתי לו, הוא אמר זה מזעזע בעיניי, שורה תחתונה הוא לא פרסם, הוא שלח אותי לכתב אחר, הכתב אחר אמר זה אפילו יגיע לחדשות, בוא ניפגש, אחרי 3, 4, 5 ימים הוא שולח לי הודעה, החלטנו לרדת מזה בלי להסביר לי למה וכמה, אז אתה מבין שמאחורי הקלעים מדובר באנשים מאוד חזקים, ואוי ואבוי עם ערוץ 14 יפרסם את זה, כי איזה כתב או 2 ילכו הביתה. תשמע, כל מה שאתה מספר פה מתחילת התוכנית, זה נשמע ממש, זה מזכיר משטרים דיקטטוריים לגמרי, אבל ישראל זה לא דיקטטורה, ישראל זה דמוקרטיה. מי אומר שהיא דמוקרטיה? התקשורת. התקשורת היא בצד שלהם, אתה יודע, הם נמצאים פה בשביל להפחיד אותנו, כל פעם שנחיה בפחד, הם לא מביאים את האמת לידיעת
מדינת ישראל, אם אתה שואל אותי, אנחנו חיים פה בדיקטטורה. אם משטרה צריכה לפעול על פי פקודות ונהלים, והעובדים שלה פועלים בניגוד לפקודות ונהלים, זה בעצם הם חותרים תחת עקרונות הדמוקרטיה, שזה שלטון העם. כן, אבל זה דיקטטורה שקטה, לעומת דיקטטורה בסוריה, או בצפון קוריאה, או דברים כאלה. נכון, זה דיקטטורה שקטה, כי אף כתב לא יביא את זה לידיעת הציבור, כי אם התושבים פה ידעו ששוטרים מבצעים עבירות פליליות והם לא יושבים בכלא, העם יתקומם, יגיד למה לכם מותר ולנו אסור, גם אנחנו רוצים לעשות עבירות ולאף אחד לא יעשה לנו כלום. כן, אבל מה ההבדל בין דיקטטורה, כך מדינה דיקטטורית כמו אסד, סתם עולה לי בראש, כן? מדינה כזאת, לבין ישראל, אני רוצה שתגיד, שמה, במדינה דיקטטורית כמו סוריה, אם יהיה מצב כזה, יבואו ופשוט יעשו, לא יודע, יערפו לבן אדם את הראש באמצע הרחוב. בישראל לא יערפו לו את הראש, אבל אתה רואה, יעשו ככה, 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 שהתוצאה היא בעצם כמו דיקטטורה. תן דוגמה כזאת. אז קודם כל, כנראה שגם בדיקטטורה יש כמה רמות מסוימות, אוקיי? אז אנחנו בדיקטטורה, לא ברמה של רוסיה, אוקיי? אבל אנחנו בדרך לשם. אם עכשיו עם החוק המזומן הזה שרוצים להגביל אותנו ולהפוך אותנו לדיגיטליים, מחר מחרתיים אמיר עושה רעש, סוגרים לו את הארנק הדיגיטלי ליום יומיים, ואומרים לו, אמיר, תקשיב, אם אתה לא תתנהג יפה, כמו שצריך להתנהג ולכבד אותנו, ולדעת שאנחנו פה השולטים, אנחנו נסגור לך את הכסף. אז אני אבין את הרמז ואני ארצה כסף, אתה יודע. אז אני ממליץ לך לקחת את כל הכסף שלך, לקנות איתו ביטקוין, שזה עדיין חוקי, וכנראה יישאר חוקי כל הזמן, ואז תגיד להם ככה, אני הכסף שלי יושב בביטקוין, הנה אני מצהיר למס הכנסה, ואני רק ממיר מהביטקוין קצת וחי על זה כל הזמן. אז אם הכסף ישתנה מחר, ויהיה כסף דיגיטלי וזה, יכול לסגור לך רק את הכסף שהעברת מהביטקוין שלך לכסף הדיגיטלי הישראלי, ותמיד יהיו לך אפשרויות לעזוב את הארץ עם הביטקוין שלך ביחד, ולא יוכלו לשלוט בך, כמו שאתה אומר, והם בגלל זה נורא מפחדים מהביטקוין ומכל המטבעות הקריפטוגרפיים שהגיעו בעקבותיו כבר 14 שנה. אז לגבי הביטקוין אני לא מבין בזה, אני לא יכול להגיד לך אם זה צעד נכון או לא נכון, כי אני לא מבין בזה, לא חקרתי את זה, אני לא יודע על מה מדובר, אז אני לא יודע. כן, ואותה תקשורת ואותה מאפיה שדואגת שלא תדע את כל הזכויות שלך וכל מה שתיארת, גם עושה מאמצים שלא תדע על הביטקוין, בדיוק בגלל זה. יפה מאוד, אז יש פה דיקטטורה אם כן, ומה, תגיד, מה, לא דיברנו על המלחמה, ותגיד, נראתך ישראל תותקף על ידי איראן, האם לקנות עוד גנרטור ולבנות עוד ממד? תראה, קודם כל הכל יכול להיות אחרי השביעי לעשירי, השביעי לעשירי זה יכול להיות או מחדל או בגידה, אוקיי? יש כאלה אומרים מחדל, אני אומר בגידה, לאור כל מה שראינו מסביב אנחנו רואים שזה בגידה, אוקיי? זה אומר שמי שנמצא בעמדות מפתח לא מחפש את עמדת, זה נקרא, את טובת התושבים פה, אוקיי? הוא מונע ממניעים זרים, אז אני לא פוסל את המלחמה מאיראן שיכולים לסגור איתם מאחורי הקלעים, בואו תיכנסו, אנחנו לא נשלח צבא, תעשו טבח של 5,000, כי אנחנו לא נשלם את המחיר, לא שילמנו על המחיר בשביעי לעשירי, שום תחנת משטרה לא קרה לנו לחקירה באזהרה, ועולם כמנהגו נוהג, אז אנחנו יכולים לייצר מלחמות ולא יקרה לנו שום דבר, וזה מה שקורה פה. אז מה אתה מציע, מה עמדתך לגבי הסכסוך הפלסטיני-יהודי? מה לגבי מה? הסכסוך הפלסטיני-יהודי, על הציונות, על המדינה היהודית, על זה שיש פה 7.5 מיליון ערבים שחיים תחת השלטון הציוני היהודי, ויש לך עוד 7 מיליון שגורשו מפה, שחיים בחוץ לארץ. איך נראה לך הסיפור הזה ייפטר? האם אתה חושב שצריך להשמיד את כל הערבים, וככה פשוט נפתור את העניין, או שיש פתרון אחר? אני לא בעד להשמיד שום אדם, אני מאמין שהרבה ערבים רוצים לחיות איתנו בשלום, אבל הבעיה היא זה עם המנהיגים שלהם, המנהיגים שלהם ביחד עם השיתוף, עם המנהיגים שלנו, בעצם דואגים ששתי הצדדים יהיו בכעס אחד על השני, ואז הם מסכסכים בנו, אוקיי? רוב בני האדם הם מסתדרים עם בני האדם, אין שום בעיה עם זה, וככה גם הפלסטינים, אבל ברגע שמערכת החינוך שלהם, וראינו את זה בדמות סדרות, שבעצם מגיל אפס הם אומרים שהיהודים אונסים נשים וכו', ומגיל קטנות הם מרעילים אותם כנגדנו, אז אתה מבין שזה בא מלמעלה, אוקיי? מערכת החינוך שלהם מסיתה אותם נגדנו. ואותנו לא מסיתים נגדם? וגם נגיד, אותנו... ערבי זה מפחיד, תיזהר, אל תיסע לכפר ערבי, זה מסוכן, ערבים זה, יחטפו אותך, ירגו אותך, גם יש את זה.
גם אותנו מסיתים, הבעיות שלנו ייפתרו ברגע שיהיה לנו עובדי ציבור שיעבדו על פי חוק וישמרו על הזכויות שלנו. קח את 120 חברי כנסת, אוקיי? תגיד לכולם, תקשיבו, אין בעיה, אנחנו משלמים לכם את המשכורת שאתם רוצים, 40-50, אין שום בעיה, רק פעם ב3 חודשים, אנחנו רוצים שתחתמו על תצהיר אצל העורך דין שאתם פועלים בניקיון כפיים וטוהר המידות. אני מבטיח לך שכל ה120 הולכים הביתה ולא מוכנים לחתום על שום דבר. אוקיי. עכשיו, מדהים, תשמע, פשוט מדהים. האם יש לך אולי איזה מסר לסיום, לחג ראש השנה הבא עלינו לטובה? וואו. אני רוצה להיות אופטימי שזה ישתנה פה, בשביל זה מה שאני עושה כיום, אני הולך עם מצלמות ומראה לתושבים איזה יחס אנחנו מקבלים מעובדי הציבור, כי מצד אחד הם אומרים אנחנו עובדי ציבור שזה עובדים שלנו, ומצד שני שאנשים רואים את הסרט הם אומרים מה זה היחס הזה שנותנים לנו. אם אני אומר, כאילו בחברה פרטית שאני הולך, אני מקבל שירות עם חיוך, וכשאני מגיע למשטרת ישראל, מסתכלים עליי כאילו אני איזה ג'וק שנכנס לתחנה, ויאללה, תעוף מפה כבר. כן, יפה. תשמע, אמיר לבית משפחת מלמד היה פשוט מרתק לשוחח איתך, אז כך אני רוצה לומר לך תודה רבה, וחג שמח. תודה רבה.